למה אין ווליום? אסקייפ, תלחץ אסקייפ. צ'ק, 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 זה משהו כזה, שמודי. היה בחור צעיר, קראו לו מיקו, בכיתה י"א, הוא יצא למסיבות, אהב לשמוע דיבי קלט, הוא היה דלוק על פרם, שמה עליה עין, אבל פתח לסוף הזמן, היא שמה עליו את היד. וכן חברי, זה כנחמד, הוא לא יכל כבר לחנות להגיע למעמד, אלא איך זה קרה, הם היו חמים פה נחה, שם נבו לסיכון טוב, ועכשיו אין לי מדע. שים את הכובע, שים את הכובע, שים את הכובע, שים את הכובע, ופאקינג כאילו, כל מה שאנחנו אומרים פשוט, פשוט אל תיקחו ללב. נעשה רק מהרגע שלישי. הם לא בלו, אתם עדיין על ביטי ציטוט בורקפן שביקרוז מיכרוז, רוזבוז, יאללה עוף וינגרדיום לבי אוסה בוא נדבר גלויות, אני הייתי בקיבוץ, אני זרם אל הגרדיה, תשפוק פרסה יש חאות, יש חאות, יש חאות, שרוק, שרוק קובבת, אני בקאפה, שבת, אתה קוראים לך, מה אמרת, מה אמרת, מה אתה מחפש, אתה אתה מתאבך בלילה, יש לך לומד, יש רק פוג'י, אתה כאן שרו, כיחה לסתיו, אתה פול שאתה סקה של צור, מירה וכמה, פקה, פקה, אוקיי, חרדה, אני שמוע את האחת, תצא לה, בשביל ציבה בינן, ג'ירוע ואימפורטה של אמסטר, כך כל הוואפה, פרוק של התחת, תאמיני, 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 שמאל ימין, שמאל, בשם הרייטינג, כמו כל אותה תפק, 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 אפילו היפותטית, אני לא קורא לכם אמצי, מה אתה מוכר לילדים, מה אתה מספר לאנשים, מה אתה מספר לכל זה שאין חיים בה, ברור שאין חיים בה, רואים שיצאת להגיד שזה נשיב בה, למען האמת, כל הרבה זה ילדים שלי זה נחת, אל תיקח קשה, וואלה אני מחרדל, וואלה זה יפה, וואלה אם אתה לא אוהב, וואלה איך תזדיין! אתה רואה איזה שם לפרנס על הדדר שחיר ניקח חזרים ברקוליס
ספרים לא אפק סבני בי בבא בוקר ביי ביי כדאי שבוא עם בן שיש לי כל תספק לא אומר שאני גרתי אז אל תלכה כי למען האמת כל הרב הזה אני שאני תיגעת לה אל תיקח קשה אני מתרדת אבל זה יפה אם אתה לא אוהב אבל אני אצלי זה תודה רבה לכם, עכשיו ניסן, נאמר לבי ניסן